מותר עד 120 מדור בריאות איתנה נורא מעלייה וכן ירצון ונאמר אמן. ידידיי ואהוביי, אחיי ורעיי, אנחנו נמצאים עכשיו פרשת בראשית, ואני לא יודע, אני משאיר את הפרשת בראשית לרב, יש לרב דרשות על בראשית שאני הייתי מכור אליהם, מה זה עד היום, כי מדי פעם שומעים, יש דיסק על הנהג שלי, שומעים אותו על בראשית, זה אש, יש דרשות יפהפיות על בראשית, אולי שבוע הבא הרב יתחיל, הרב יעשה את זה גם לבראשית בעזרת השם יתברך. אבל אני רוצה לדבר על, לאו דווקא על הבראשית, הפרשה בעצמה, החידושים וכולי. הרש"י הראשון, רש"י אומר שהתורה הייתה צריכה להיות פתוחה מהחודש הזה לכם. מה קרה? התחילה התורה בראשית, שלא יבואו אומות העולם להגיד שגזלנו להם את הארץ וכולי, לכן להודיע לעולם חביבי, אלוקים נתן את הכל, וכתוב שם ברש"י, לאשר ישר בעיניו נתן, לאשר ישר בעיניו לקח, זה רש"י, רש"י על הפרשה, מה זה לאשר ישר בעיניו, מה זה הלשון ברש"י, לאשר ישר בעיניו, זה מה שאני רוצה להבין בסייעתא דשמיא היום, כמובן, עם מסרים טובים ככה לחיים, שניכנס עם איזה, עם אנרגיה, אנרגיה לשנה החדשה, כי אתם יודעים, אחרי כל ההוראות, יש נחיתה, יש כזאת נחיתה. עכשיו, זה למי שלא מבין איך קולטים את ההוראות, הרי במצאנז, פעם אחת בשמחת תורה, תמיד אתמול בלילה, כל הבתי כנסיות, כולם, בפרט אלה בפריפריה, באים לשאול הרב, הרב, מה מזכירים עכשיו בסידור? מה מזכירים? מה אומרים עכשיו? מה אומרים? אתה חוננתנו, מה יש להגיד? אתה חונן נגמר. מה, ריבונו של עולם, זהו, זה מה שנשאר? רק את החוננתנו? כן, מצטערים, רק את החוננתנו. אבל האדמו"ר מצאנז אמר, רבו ישראל, תדעו לכם כלל, אמר את זה בסוף השמחת תורה, אתם יודעים, אצל החסידים, בשמחת תורה, הלילה והיום ביחד, מתנשקים ביחד, אין יום, נושקים אחד את השני, גם פרמשתן, אני רואה, כשאתה מגיע לפרמשתן, אתה לא יודע אם צאים בסעודת היום, בסעודת הלילה, אבל בצאת החג הוא אמר, תדעו לכם רבו ישראל, אותו אלוקים של אתה בחרתנו, זה אותו אלוקים של אתה חוננתנו, זה אותו אחד. אתה בחרתנו, ואתה חוננתנו, אותו דבר, השתבח שמו לעד, אותו דבר, זאת אומרת, מי שבאמת לוקח את הדברים בראי הנכון, מי שלוקח בראי הנכונה, הוא יכול עכשיו, באתה חוננתנו, ביציאה של החג, בימים האלה שאחרי החג, יכול לקחת את כל אתה בחרתנו. זאת אומרת, כל ההשפעות לוקחים, ואמרתי בשם האדמו"רים, רבי מצאנז, האדמו"ר מנדבונה, ברי יעקב מנדבונה, יהיה ראווה כמד את תשרי על המי, שחודש תשרי יהיה כל החיים בסייעתא דשמיא, לקחת את ההשפעות ולקחת את זה איתנו ביחד רבותיי, ואני איתכם ביחד בסייעתא דשמיא היום, לדעת איך עושים את זה, איך לא נוחתים, איך לא נופלים, איך לא יורדים, זה למעשה הנקודה. מוריי ורבותיי, אני אספר לכם סיפור ככה בתור התחלה ככה, במשל שהיה, סיפור שהיה, משל שהיה, היה איזה יהודי אחד, שהוא היה מלך, גביר גדול, סליחה, היה עשיר גדול, ואתם יודעים בדרך כלל עשיר, יש לו הרבה קשרים, הרבה עניינים וכולי, היה פעם איזה אחד שנולד לו בן. אז הביא איזה צדיק אחד שישב סנדק, אז אבי הבן ביקש מהצדיק הסנדק, דבר את הבן שלי, דברך. אומר, אני מברך אותו בסייעתא דשמיא, שיהיה מקושר לכל הצדיקים, שיהיה מקושר לצדיקים. אמר לו, כבוד הרב, דברך אותו שיהיה עשיר גדול. אמר לו, מה? לא עדיף שיהיה מקושר לצדיקים? אמר לו, לא, עדיף שיהיה עשיר, ואז הצדיקים הם מקושרים אליו. אתה יודע, אם הוא יהיה עשיר, אז כל הצדיקים הם מחוברים אליו בעבודות של אהבה, כן? אז זה עדיף שיהיה עשיר. אתם יודעים, עשיר בדרך כלל יש לו כסף, יש לו דברים. היה פעם איזה אחד עשיר אחד, הגיע הבת שלו לפרקה, אבל הייתה מכוערת כמו הלילה. מה זה מכוערת? חבל על הזמן. היא הייתה יפה מרחוק, אבל מאוד מאוד רחוק מיפה. בקיצור, חבל על הזמן, כן? שיחקה בסרט על איסטר ועל הקדום 15. משהו מפחיד, כן? חיברה קונטרס, אם תראו אותי, אל תיבהלו. מפחידה, חבל על הזמן. פרצוף היום ונורא. בקיצור, רבותיי, אתה יודע, משהו מפחיד. הבחור ככה, כל בחור שמגיע נבהל. אבל הם שמעו שלאבא שלה יש הרבה כסף. כל מי שמגיע, שומע שאבא שלה עשיר גדול, יש לו הרבה כסף, ושמע, זה הולך טוב. חבל, אבא שלה קלט, אמר לה, בואי לכאן. כל מי שבא צריך לעבור דרכי, אין דבר כזה, למה? הפרצוף שלך, בואי תראה במראה אחת נראית, פוגעת באיכות הסביבה. מי יצא דבר כזה לבית? זה בעיה. אמנם יש מצווה להרבות בברכות, בשנה בריאות וכולי, אבל עדיין, את יודעת, לא כל אחד רוצה דווקא אותך, רוצים את הכסף. לכן כל בחור צריך לעבור דרכי, אני אראה אם הוא באמת רוצה אותך, ואז נדבר. טוב, הגיע בחור אחד, אומר לו, מה שמעתי, אתה רוצה את ביתי? הוא אומר, כן, אני רוצה את ביתך. אומר, מה אתה רוצה לעשות אחרי חתונה? אומר לו, רוצה להיות אברך כולל. אומר לו, או, חלום חייה של ביתי. ומה עם כסף? מה עם פרנסה? העשיר שואל את החתן. מה עם פרנסה? אומר לו, השם יעזור. אומר לו, ואם יהיה לך ילדים, מה תעשה? אומר לו, אני אלמד בכולל. מה עם פרנסה? אומר לו, השם יעזור. מביא לך 10 ילדים, מה תעשה? אומר, אני אלמד בכולל. מה עם פרנסה? אומר לו, השם יעזור. 15 ילדים, כולל. מה עם פרנסה? השם יעזור. כשיצא החוצה, הבת אומרת לאבא, אבא, איזה צדיק, אה? איזה בעל אמונה, אה? הוא אומר, כן, בעל אמונה. אבל למה אומר שהשם, למה שהוא אומר, השם יעזור, הוא מצביע עליי? השם יעזור, השם יעזור, השם יעזור. זה יפה מאוד, הוא מצביע עליי. רבותיי, זה בדרך כלל עשירים, יש להם כסף וכולי. בקיצור, השיר הזה, הבן שלו סרח, עשה בלגן, שלח אותו.
אבל אתם יודעים, אבא זה אבא, ורחמי אבא לבן, כמו שאומרת הגמרא במסכת מכות, רחמי אבא לבן, הוא מרחם, איפה הבן שלי? עכשיו, הוא היה השיר הזה, באמת השיר גדול, כל העניים היו באים אליו לבית, והיה מכניס אורחים. עכשיו, כל איזה עני היה שואל, תגיד לי, מאיזה עיירה אתה? פלונית, ראית אולי איזה בחור שיר משם מלאכי? אומר, לא, לא שמעתי עליו. טוב, בקיצור, יום אחד, אחד העניים, רכרח שיש פה כסף טוב, כן, הוא רכרח שהשיר, אומר, אני אמציא שאני מאיזה עיירה. ואני אגיד שאני מכיר את הבן שלו, ושבן שלו הולך בדרך טובה והכל בסדר, הוא ישמח, מהבשורה הטובה, ישחרר כסף. ככה היה. בא אליו, אומר לו, מאיפה אתה? אומר לו, אני מפפולינה. אומר, פפולינה, איפה אתה? אומר, קרח גדול באירופה. אומר לו, תגידי, שמעת אולי על מלאכי? אומר, בטח, מלאכי, אומרים שהוא בן של איזה גביר. אומר לו, כן, כן, בטח, בן של גביר. מה אתה חושב על אליו? אומר, צדיק אורגינל. מה זה צדיק אורגינל? חבל על הזמן, מרוב לימוד תורה שורח לאכול. בן פרט יוסף, כמו שכתוב מסכת חגיגה. בקיצור, הבן אדם, חבל על הזמן. והנה, רבותיי, צדיק, אש. טוב, בקיצור, הוא התלהב, אמר לו, תשמע, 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 את שימחת אותי. שימחת אותי, בוא לקמור בו הצידה, הביא לו צ'ק, 10,000 דולר. צ'ק! הוא לקח את הצ'ק, 10,000 דולר, התחיל לרקוד בפרסית בחוץ, פוסוך, טוב, אבל אשקון, בן, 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 רוקד. אותו חבר שלו, אני צ'ימיגי, צ'ימיגי בבא, מה, פוסוך, מה קרה? אבל הוא, אל תשאל, ג'ונם, יש שם עשיר, מה זה, חלפתי אותו, חבל, אז מה? מה זה, חלפתי אותו, אש? אמר לו, בסדר, בסדר, גמור, בסדר, חלפתי אותו, אש. סיפרתי לכם פעם, פעם רבי יהודה הדס, הלך ביחד עם רבה חומרות חזרחי, הם הלכו לחוץ לארץ, לעסוק כספים לישיבות. היה שם שבת, ודינר, היה צריך להיות דינר במוצאי שבת. פתאום הגיע איזה עשיר גדול מפורסם, שהוא לא היה צריך להיות בדינר במוצאי שבת. הוא לא היה צריך להיות בדינר. אז רבו חומרות חזרחי אמר, שמע, חבל, כזה עשיר גדול ולא נחלוב אותו, זה חבל. אז הוא אמר לרב יהודה הדס, רבו חומרות חזרחי, אחד מגדולי ישראל, כן, אחד מראשי ישיבות, יש לו עוצמה אדירה, והוא גם יש לו מיוחד, אדם מיוחד מאוד. אז הוא אמר לרב יהודה הדס, רב יהודה, הנה הגיע דק שמן, אני הולך לחלוב אותו. אז הוא אמר לו, רבורוך, זה סויכת בשבס. זה סויכת בשבס. הוא אומר לו, זה לא סויכת, זה זב מאילוב, זה זב מאליו. כי יש לו מלא כסף, זה נופל לבד, משתבח שמולד. רבותיי, שימו לב טוב, אני חוזר. בקיצור, השיר הזה נתן 10,000 דולר. אני השני שואל את החבר שלו, תגיד לי, מה אתה רציני? 10,000 דולר על בשורה? תעשה טובה, אולי אני גם אכנס העניין. הוא אומר, שמע, בתנאי אחד. אתה תלך, תמשיך על הדרך הזו. תמשיך על הדרך, שאתה מכיר את הבן. אבל בתנאי שזה 50-50 ברווחים, כן? מה שאתה מוציא ממנו, למה? כי אני במכון הפטנטים, אני אמצאתי את הפטנט. מה שאתה מוציא ממנו? אמר לו, אין בעיה. טוב, בקיצור, הלך השני, הולך עליו, טוב, שולם, הולכם, שולם, הולכם, איפה אתה? אומר, אני פפוליניה. אומר, מה, גם אתה פפוליניה? תגיד לי, אתה מכיר גם אחד במלאכי? בטח, בן של גביר. מי לא מכיר? על מה אתה מדבר? מי לא מכיר? אבל תגיד לי, סליחה ששואל אותך, אתה יכול לספר לי קצת? אומר, צדיק. מה זה צדיק? הוא התחתן עם ביתו של הרב, הענוגה והחסודה. הוא התחתן עם הבת של הרב. אומר, מה, אתה עושה לי? כן, הבת של הרב של העירה, לקח אותו. מה, הוא ככה התחזק הבן שלי? הוא לא היה כזה שפיץ. הוא היה כזה סוג של שבבניק, לא כזה שפיץ. אבל מה, אתה אומר, התחזק, שמע, עשה לו טוב, כנראה סילקתי אותו מהבית. הוא הפסיק עם הפינוקים, הפסיק עם הדבש של השפתיים. נהיה בן אדם, הנה, נהיה בן אדם. התחתן עם הבת... אמר לו, כן, חבל על הזמן, והוא לומד תורה מהבוקר עד הערב, חבל על הזמן, למד את כל התנ"ך בעל פה, והבן אדם, חבל על הזמן. אמר, יופי, יישר כוח גדול, שימחת אותי, בוא לכאן, בוא. אתה, בת של הרב, קודם כל 50,000 דולר. 50,000 דולר. הוא רוקד בחוץ, חביא לי, מה זה ריקודים? חבל על הזמן. והעשיר, מרוב השמחה, עשה סעודה גדולה לכל החברים שלו. כל החברים שלו, סעודה גדולה. מה, סעודת הודיה? מה קרה? אמנם לא הייתי בחתונה, אבל אני שמח. הרגש שהבן שלי הולך בדרך טובה, צועד בדרכי טובים, מה, התחתן והכל בסדר. ראי ורבותיי, עשה סעודה, עשה מסיבה, חתונה לבן, אפילו שלא נמצא. איי, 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 ראי ורבותיי, 10 דקות אחרי שהסתיימה המסיבה, ואני כמובן ברח, נכנס הבן שלו, נכנס עם תספורת של בי-איי. חביבי, אם אתה יודע, עם למעלה כמו אדמו"ר מקלמנטינה, נכנס עם מכנסיים צמודות שהוא לא יכול ללכת, הוא רק קופץ, משהו מפחיד, בלי גרביים, עם איזה נעלי שפיץ ככה, פאקו מילאן צ'יצ'י, רבותיי, הבן אדם נכנס. אמר לו, מה, בני, מה, תגיד לי, התחתנת עם הבת של הרב, או עם הבת של השמש, או עם הבת של הכומר, תגיד לי, מה זה? אמר לו, אבא, איזה בת של רב? אמר לו, מה קרה, אתה כולך צלקות? אומר, הייתי בכלא. למה היית בכלא? טוענים שגנבתי. טענה נכונה? אמר, לא יודע, לא היה עדים. היה, אבל עדים לא היה. אתה יודע, קיום דבר, זה בלגן.
אומר לו, כנס, כנס, יחונדול, כנס, כנס בפנים, כנס, כנס, את הפדיחה עשית, כנס. אומר, אבל מה אני אעשה עם המסיבה שעשיתי? מה אני אעשה עם המסיבה שעשיתי? איזה פדיחה? היא המסיבה. אתה יודע מה, אותך, אני לא מכיר אותך, שאתה ככה בדבחת ועל הפנים, אני מכיר. אבל, אחד, שבת חתן, אז אמרו לו, תגיד, תגיד דבר תורה, תגיד איזה חידוש, תגיד איזה חידוש. אמר לו, מי אני, מה אני? אמרו לו, זה לא חידוש. זה שמי אתה, מה אתה, זה לא חידוש, אני כבר מכירים אותך שאתה לא חידוש. בקיצור, רבותיי, הבן אדם הזה לא יכל לעשות שום דבר, כנס! אבל אומר, השיר, מה אני אעשה עם המסיבה שעשיתי? איזה פדיחות במסיבה, איזה פדיחות. רבותיי, אחרי שמחת תורה, אלוקים אתמול התפר בכל עם ישראל, כולם, מי פיאל, מי פיאל, נאי, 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 רואים את כולם באו, חביבי, חבל על הזמן, רבי חנוכה בן משה הלוי, מי לא היה שמה, מי לא היה, רבותיי, כולם באים, הכיפה של הרבנות גבעתיים וריקודים, אני דיברתי בחולון, פה לא נוהגים את זה, אולי יש כמקומות שכן, מוציאים את הספר תורה החוצה ועוקדים עם העם, והיו באים ויורדים ושרים וכולי, ויש בזה תשובות בהלכה שעדיף לא להוציא את הספר, כן? כי יש כאלה אנשים שהם לא צנועות, אז עדיף להוציא ספר בלי הקלף, רק את הבתים, שמוקדים הבתים, מבסוט, הם מוקדים הבתים, קח את הבית, הבית, אין שם שום דבר, זה בסדר, אין בעיה, הקלף נמצא בתוך ארון הקודש, אבל לא משנה, כולם באים, אלוקים עושה מסיבה גדולה ומתפאר, אך, הנה עם ישראל באו בשמחת תורה, הבנים שלי, איזה יופי, רבותיי, שלא יהיה פדיחות, בואו לא נחזור אחרי שמחת תורה, להיות עמי ארצות, לחזור אחרי שמחת תורה, להיות שום דבר, אוי ואבוי, אוי ואבוי, צריכים לקבל את האנרגיות, חביבי, רקעת עם התורה כמו שהרב אמר, שמחת תורה, שהתורה תהיה שמחה בך, חביבי, שיהיה שמחה, שיהיה אש, שהתורה תהיה שמחה גם בך, ואני רוצה בסייעתא דשמיא איתכם ביחד, להסביר מה הבעיה של, למה אנשים לא מתקדמים, יש הרבה אנשים חיים בעולם, בפרט אנשים שכבר מכירים את הדרך השם, מכירים את הדרשות של מורנו הרב שליטא, מכירים את הדרשות של המוסר, את ההירש, מכירים, אבל אתה יודע, זה נתקע, הם לא מתקדמים, יש הרבה אנשים כאלה, הוא שומע, בסדר, אבל הבן אדם, אתה יודע, הוא לא קולט את הנקודה, הוא לא עולה על הפואנטה, יש פה נקודה, שנקודה מרכזית, חביבי, יש פה אש, אתה יודע, התורה זה אש, התורה מרימה את האדם למעלה, אדם שלומד תורה נהיה מטאור, אדם שלומד תורה, התורה היא כולה אש, הגמרא מסרת בסוכה, נ"ב עמוד ב', אומרת הגמרא, הלא כל דברי כאש נאום השם וכפטיש יפוצץ הלאה, התורה זה אש, חביבי, התורה זה, אדם שלומד תורה, הוא חייב להיות אש, הוא לא יכול להיות, אומר הנועם מלמלך, אתה רוצה לדעת מי לומד תורה? תראה מי שמח, מי שלא שמח הוא לא לומד תורה, אומר הנועם מלמלך, שהרבה אנשים שלומדים תורה והם לא שמחים, אומר הם לומדים אבל לומדים את זה עקום, לא ישר שנאמר, פיקודי השם ישרים משמחי לב, שזה ישר זה משמח, שזה לא ישר זה לא משמח חביבי, התורה צריכה להביא שמחה לאדם, אש לאדם, שום דבר, אמר פרצקל אברמסקי, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, פעם ראיתם תלמיד חכם שיושב בקבינט? כמעט ואין, אין כמעט מצב, אולי חברים משעס שקצת היו בישיבות או משהו כזה או בגימל, כן? אבל בקבינט, באתם מרבים שלום בעולם, שלום בעולם עושים כל החברה האלה, אתה יודע, שנמצאים שם למעלה, כביכול למעלה. רבותיי היקרים, רבותיי היקרים, אז מה הפשט תלמידי חכמים רבים שלום בעולם? אם אדם הרוויח באיזה עסקה, איזה 2 מיליון, ומישהו עוקף אותו בכביש, מביא לו כללה, אבל הכללה מושקעת, משהו עם זכות אבות. הוא עונה לו? מה עונה לו? אני אענה לו, לך תדע מי יצא אליי. היום אין גיבורים, היום יש נשק, בלגן, אין גיבורים, לך תדע מי יצא, אתה יודע איזה חורפה נצא? הוא אומר שיקלל. הוא אומר, שמע, קיללתי את אמא שלי, אבל מה עם סבתא שלי? מחילה, גם הסבתא מחילה. אתה עלית בשושלת, מה עם סבתא השני? שלא ייפגעו, אתה יודע, שיהיה מאזן, שיהיה חוק כללות שלובות, אתה יודע, שלא יהיה כללה רק חד סדרית. תן שתי כללה משתי כיוונים. כלל אחי, כלל ושא עיניך, כלל. בקיצור, למה? 2 מיליון. אבל אם אדם בעצבני, אם אדם בעצבני, חביבי, זה כמו שאדם בא הביתה, כן? לפעמים אדם בא הביתה, אז אם היה לו יום טוב בעבודה, מבסוט, הילדים קופצים עליו, אבא, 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 איזה חמודים, איזה מתוקים, איזה מתוקים. אבל אם היה לו יום קשה בעבודה, או יום קשה בכולל, גם בכולל יש יום קשה, שאף אחד לא נפטר ואין סעודות וזה. בקיצור, אם היה יום קשה בכולל, אבל אדם בא הביתה עכשיו חביבי, ואותם ילדים קופצים עליו, קופצים עליו, אבא, אבא, לכו, ילדי ריטלין, לכו, לכו, בוא נא, לכו, קשב וריכוז, עזבו אותי. עכשיו זה אותו אבא, זה גם אותם ילדים, מה קרה? רגע, אצל מי הקשב וריכוז? אצלך או אצלם יחונדול, הלו, תעצור רגע. אדם לא קולט, אדם לא קולט, רבותיי, זה תלוי במצב רוח. כשאדם יש לו מצב רוח, הכל טוב, הכל טוב, הכל טוב, יש לו מצב רוח טוב. אדם בשמחה. אדם עכשיו מחתן את הבת שלו, מחתן את הבן שלו, וואי, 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 וואי. איזה שמחה. ניי, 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 ניי. תכף באמצע השמחה בא איזה סודן אחד, מקלל אותו. אבל אתם עם ישראל, בסדר, קילל, שיהיה בהצלחה. למה? יש מצב רוח, שמחת חתן, שמחת כלה. אומר רב חצקל אברמסקי, ממלך עושים הרבה מריבות.
אומר הפסקי, אדם שיש לו מצב רוח טוב, אין לו זמן לריב, אין לו כוח לריב, אין לו סבלנות לריב, אין לו מצב רוח לריב. למה? הוא עוסק בטוב, הוא לא רוצה להחלך את המצב רוח. אומר הפסקי על אברמסקי, תלמידי חכמים לומדים תורה. מה התורה עושה להם? שמחת חיים. שמחת חיים. הוא בא הביתה, אתה יודע, בן אדם בא הביתה, והאישה, אתה יודע, איפה האישה. בדרך כלל רוב הפעמים שהאדם בא הביתה, האישה קשה לה, לא מתמודדת, לא משתלטת, הילדים שלך הרגו אותי, כאילו שלך, כן, הילדים שלך, כאילו הבאת אותם, אתה יודע, מפרס, הילדים שלך הרגו אותי, וכו'. טוב, אז אגב, אם הוא עצמני, הוא מתחיל, מה את רוצה? כל פעם פסוק שבאב, למה ככה צריך לראות אותך? אבל אם אדם בא מהכל, ויש טייגן, הוא היה בשיעור תורה, אומר לה, אשתי יקרה, השם ישמור אותך, נשמה תורה, שנודע בערב שבת בין השמשות, מה קרה נשמה? בואי תספרי לי מה קרה, מה עברת בילדות, מה קרה, אבא הרביץ לאמא, בואי תספרי לי מה קרה, בואי לאט לאט, בואי נפתח את זה, הוא שמח, הוא מבסוט, הכל מזה, את צודקת, מה שתגידי עליי, עוד לא התחלת, עוד לא התחלת, את עוד לא יודעת כמה, כמה, כן, אומרים, באומן, היה פעם איזה אחד, שאגב אומן, כן, מזכן חסידי ברסלב, כן, ראיתי את זה בכתבים של המערוש, שהיה איזה אחד שכל הזמן היה בוכה, על הציון היה בוכה. היה בוכה והיה אומר, ריבונו של עולם, הקינה, האהבה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. ריבונו של עולם, בשביל קצת קינה, בשביל קצת אהבה, בשביל קצת כבוד, אני אצא מהעולם, ריבונו של עולם, בוכה. היה שם איזה שיעור דף יומי. דף יומי הוא גמרא, טוב? אז אחד אמר לו, סתום את הפה כבר, תפסיק לצעוק, יא מנוול, תפסיק לצעוק. אמרו לו, אתה עוד לא יודע כמה אני מנובל. עוד לא איתך, אבל הוא לא יודע איך לאכול אותו, כן? אתה בא לצעוק על בן אדם. בוא נהיה מנובל. אמרו לו, אתה עוד לא יודע כמה, אתה יודע כמה. רבותיי היקרים, וואי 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 וואי, אדם צריך לדעת שאדם שמח בעבודת השם יתברך, אין מריבות. למה? יש לו מצב רוח טוב? חי, נושם, זורם, אין מריבות. המצב רוח שלו בשמיים, אתה מצב רוח עילאי. וואי ורבותיי, ושימו לב טוב את היסוד הגדול. היסוד הגדול, איך מתקדמים, איך אנחנו נתקדם. אזכיר לכם גמרא. יש גם מסרת מלאכות צדיק ט. מלאכות צדיק ט, מחלוקת רבי עקיבא, רבי שמעון בר יוחאי ורבי ישמעאל. רבי שמעון בר יוחאי אומר שלימוד תורה, אדם יוצא ידי חובה בשמע ישראל. אדם שמע ישראל בבוקר אמר, אמר שמע ישראל בערב, יצא ידי חובה תלמוד תורה. אומרת הגמרא, את הגמרא, את הדברים האלה אסור להגיד לעם הארץ. כך אומרת הגמרא, יש רבי ישמעאל, באו לשאול את רבי ישמעאל, מעשה בבן דמה, בן דמה שבא לשאול את רבי ישמעאל, תגיד לרבנו, כגון אני שלמדתי את כל התורה כולה, שימו לב טוב רבי ישראל, כל התורה כולה, מהו שאלמד חוכמה יוונית? אני יכול עכשיו ללמוד חוכמה יוונית? אמר לו, תגיד לי, אתה נורמלי אתה? אין בעיה. לך תחפש שעה שלא מן היום ולא מן הלילה, ואז תלמד. בקיצור, חפש את השעה שלא מן היום ולא מן הלילה, חפש אותי בדפי זהב, משפחת כהן, כן, בעזרת השם, כהן, יצחק כהן, כמה יצחק כהן יש, תנסה לחייג, שיהיה בהצלחה. אתם יודעים, אומרים שיש קרוב משפחה של מרן הרב עובדיה, שבקיא בכל הספר טלפונים בעל פה, סיפור ידוע, כן? הוא בקיא, הוא היה משועמם וגאון, לקח את הספר טלפונים של דפי זהב, הוא בקיא בכל הטלפונים בעל פה. אתה אומר לו, משפחת רב ציבה מקדימה, הוא אומר, 04-863-1269. אתה יודע, זה עולה לשמיים. אומר לו, בכבוד, תגיד דבר התורה. אומר, איזה משפחה אני מתחיל. איזה בדיחות, חמודי. איזה בדיחות. איזה מוח היה לו. תראה, את המוח שלו, את המוח של מרן, כביכול יכול, אם הוא זוכר את כל הספר טלפונים, היה לו מוח דומה לשל מרן. תראה, על מה זה השקיע, ומה זה השקיע. השם ישמור ויציל. אני ממשיך, רבותיי, שימו לב טוב. ממשיך. אמר רבי ישמעאל, צא ותמצא שעה לא מן היום, לא מן הלילה, ודבר איתי. בקיצור, רבותיי, אני חוזר. רב שמעון בר יוחאי, מה אומר? קריאת שמע בבוקר, קריאת שמע בערב, שיחקת אותה, זה מספיק. בא רבי ישמעאל, מה פתאום? לומד תורה מהבוקר עד הערב, בלי הפסקה, זה רבי ישמעאל. טוב, עד כאן, בוא נכניס בראש בקופסה, מנחות צדיק ט. בוא נעבור ברכות למדי עמוד ב'. מחלוקת של רבי ישמעאל ורבי שמעון בר יוחאי, אותה מחלוקת. רבי ישמעאל אומר שאדם חייב לעבוד. למה? איך אדם ייסע ואין לו אוטו? איך אדם התפרנס בלי עבודה? מה, ירד כסף בשמיים, אנחנו צריכים להתנהג בדרך העולם. ואספת דגניך, ואספת דגניך ותרושה ויצריך, הנהג בהם מנהג דרך ארץ. נכון? בדברי התורה, שיהיה ואספת ושינדם לבניך, אבל ואספת דגניך ותרושה ויצריך. זה דברי מי? דברי רבי ישמעאל. אי אפשר לא לעבוד. חייב לעבוד. זה לזכור, רבי ישמעאל. זה קצת קשה על מה שהוא אמר במנחות צדיק ט. שמה אומר? מה אומר שמה? שכל עם תורה, אתה תמצא שעה, לא מן היום, לא מן הלילה. אז תחליט, זה הקושיה. רב שמעון בר יוחאי, בסרט ברכות, אומר, מה פתאום?
אפשר אדם זורע בשעת זריעה, וחורש בשעת חרישה, וקוצר בשעת קצירה, תורה מתי עליה. כל עם תורה, חביבי. וואי, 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 וואי. יש פה סתירה מנהובה. רבי ישמעאל במנחות שאמר כל עם תורה, מה אומר כאן בברכות? מה פתאום, אתה חייב לעבוד. ורב שמעון בר יוחאי, שאמר לך שמספיק שמע ישראל, מספיק שמע ישראל, בוקר וערב, מה פתאום? אם אדם חורש בשעת חרישה, לא לחרוש, שב בכולל כל היום, תעשה שטייגן ותלמד. רגע, מה קורה כאן אצל רב שמעון בר יוחאי? מה הולך כאן? פעם אחת אתה אומר לי קריאה שמע מספיק. פעם אחת אתה אומר כל עם תורה, קושיה ברורה, נכון חברים? קושיה ברורה, לא צריך לחזור עוד פעם, נכון? אם רוצים אני אחזור עוד פעם. קושיה פשוטה מאוד, ברורה מאוד. וזה גם קשה מאוד גמרא, מסכת שבת למד ג', למד ג', קל לזכור ליאור גלזר. מסכת שבת למד ג', כתוב בגמרא, שרב שמעון בר יוחאי היה במערה, הוא יצא מהמערה, התחיל לשרוף אנשים, בפעם הראשונה הוא ורבי אלעזר. למה? עוזבים חיי עולם ועוסקים בחיי... רגע, אם אתה סובר במסכת מנחות דף צדיק ט', שמספיק להגיד קריאת שמע בבוקר וקריאת שמע בערב, מה אתה רוצה? אולי אמרו קריאת שמע בבוקר וגם בערב אחרי עבודה יגידו קריאת שמע, מה הבעיה? מה, עוזבים חיי עולם, עוסקים בחיי שעה, אתה בעצמך במנחות כותב שזה בסדר, מה הבעיה? בקיצור, הסתבכנו. הסתבכנו, נכון חברים? לכאורה הסתבכנו. אני מסדר לכם את העניינים בסייעתא דשמיא. ונלמד פה יסוד גדול, בין למי שלומד, בין למי שעובד, רק נתדלק. ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אותה ישבו פשט. פשט אמיתי, פשט חזק ואמיתי. אתם יודעים, הגאון מווילנה, היה לו מבחן לישיבה שלו. מי המגיע? שולם הלחם. איך קוראים לך? זונדל קרוזנצווייד. אוי, יו, ווסין טרחצן מחצן קריץ. אמרו לו, קריצן מחצן טרוחץ. אמרו לו, אין גמור אין טרחצן. הוא אומר, באבו אבו הקריץ. אומר, יופי. למדת גמרא? כן, למדתי גמרא. איזה גמרא למדת הכי הרבה? אומר, למדתי גמרא קידושין, מבית. אומר, אין בעיה. זה הגמרא שלמדת הכי הרבה? אני עושה לך מבחן, עוד שעה, על קידושין, מבית. מה היה עושה הגאון? זה דף שבן אדם למד אותו הכי הרבה. זה היה המבחן שלו. מה היה עושה הגאון מבינה? היה עולה לעזרת נשים, ומסתכל על אותו בן אדם, איך הוא חוזר על הדף. אם הוא חוזר על הדף ככה, אין לו התלהבות. למה הוא כבר למד את זה, אז הוא מכיר את זה. אבל אם הוא חוזר בהתלהבות, אנו רבונון, איי, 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 איבא לאו, איי, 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 אומר, אתה יספס אם תאמר, אתה קצת יספס ויש לומר, איי, איי. אומר, לפי איך שהבן אדם חוזר על הדף שהוא כבר למד הרבה, אני קולט מה רמת אהבת התורה שבו, שהוא כבר למד ושמע ושמע אותם, זה המבחן. זאת אומרת, המבחן קבלת קהל אצל הגאון מווילנה, היה כמה אתה צמא, כמה אתה משתוקק, כמה אתה מתחדש. זו הייתה הנקודה. יש גמרא פסחים קופיות ב', גם שרבי עקיבא היה בכלא, והגיע רבי שמעון בר יוחאי, ואמר לו, תגיד לי דבר תורה, והוא לא רצה להגיד לו, דיברנו פעם באריכות על זה, אבל מה שיצא משם, שאחד ההסבר, הוא אמר לו, אם אתה לא אומר לי דבר תורה, אני מוסר אותך ליוחאי אבא, ואבא מוסר אותך למלכות. הגמרא לא ברורה, הבאנו וורט פעם מרבי נחמן, פעם דיברתי על זה אפילו פה, אבל מה יצא משם, אדמו"ר מצאנז אומר, שרב שמעון אמר לרבי עקיבא, רבנו, אתה בכלא, אם אתה לא אומר לי דברי תורה, אני יכול להיות עבריין שעובר על התורה ונהיה מויסר, ומוסר אותך לאבא, וגם אבא בלעדיך מוסר אותך למלכות. אנחנו בלי תורה מתים, תראה מה זה. רבי שמעון בר יוחאי אומר לרבי עקיבא, אתה לא תגיד לי דברי תורה, אני מת, בלי תורה אני מת. אם אתה לא תגיד לי דבר תורה, אני אהיה מויסר, אני אהיה עבריין, רחבנה ליצלן, השם ישמור ויציל. ככה מסביר אדמו"ר מצאנז. רואי ורבותיי, רואים מכאן מה זה צמאון, צמאון. מאיפה הוא למד את זה רבי עקיבא? מאיפה הוא למד את זה? רבי שמעון בר יוחאי מרבי עקיבא. רבי עקיבא היה לו רב, קראו לו רבי אליעזר. גמרא בסנהדרין, איך הוא אמר על רב אליעזר? שהוא נפטר, אבי אבי, רב ישראל ברשיו, אני כמו כלב מלקק מן הים. ההשתוקקות הזאת, הצמאון, הצמאון, לא יכול בלי הצמאון. רואי ורבותיי, זה צמאון, התחדשות והשתוקקות, זה הסוד. זה הסוד של הכל. עכשיו נבין את הגמרא ונסביר טוב. השם ברוך הוא אומר, אם אדם צריך לעבוד, מה לעשות? יש אדם שיש לו עכשיו 12 ילדים. מה נעשה? 12 ילדים. בא לשאול את הרב. הרב אומר לו, שמע, אין מה לעשות. התורה היא מעל הכל. אבל צריכים להכין את הילדים. אז שואלים רב גדול, זה נפשות, לא כל אחד יכול לפסוק. והוא יוצא לעבוד. מה לעשות? יש הרבה פרנסה. יש מצב שהוא יגיע לדרגה של קריאת שמע בבוקר ובערב, לא נורא, הוא חייב פרנסה. וככה דרך אגב מיישבים את רבי ישמעאל. אם זה פרנסה, אין בעיה. אבל אותו אחד שבא לרבי ישמעאל, מה אמר לו? אני רוצה ללמוד חוכמה יוונית. הוא רוצה ללמוד קורס,
הנחיית הורים, קורס הנהגת הבית, סתם לא קשור לשלום בית, קורס ענייני, זה קורסים הכי תעשה בעולם האמת לשמה, יש שם קורס תכריכים, קורס כף הקלע, שם יש מלא קורסים יפים, אין בעיה, תעשה, זה מה שהוא אמר לו, כמובן, אם זה פרנסה זה משהו אחר, אבל סתם קורס לכאן, קורס לכאן, זה בעיה, מאיפה יש לך את הזמן? מאיפה יש זמן? זה ככה משיב את רבי ישמעאל. רבי ישמעאל אין סתירה. רבי ישמעאל אמר, מותר לעבוד, צריך לעבוד. היי, אבל אמרת לו, לך תמצא שעה שלא מן היום ולא מן הלילה. זה אדם שרוצה לקרוא קומיקסים, רוצה דברים כאלה, או חוכמה יוונית, זה אין מה לעשות. זה רבי ישמעאל. אבל רבי שלום ברוך הוא, פה היסוד שלנו. שלום ברוך הוא גם אומר שמותר לעבוד. עובדה, אפילו קריאת שמע בבוקר, ובערב מספיק. אז מה, מה, אז מה, אז מה התכוונת שאתה אמרת בגמרא, אפשר האדם זורע בשעת זריעה, חורש בשעת חרישה, וקוצר בשעת קצירה? שבור, שבור, אז רבי שמעון בר יוחאי עדיין לא ישבר, שבור פשט. הגיעו פעם שני בעלי עסקים למרן רב חיים קניבסקי. כולם מכירים את רב חיים קניבסקי, נכון? לא צריכים לספר לכם מי זה, נכון? שר התורה, כל התורה על כף ידו. רבותיי, מי שלומד את הספרים של רב חיים, יש לו ספר שנקרא דרך אמונה, דרך אמונה. אז מבין, הופך תוספתות, אומר שהתוספת הזאת קשורה לאי, תוספתות, הופך, איזה גאון, איזה גאון, כל התורה על כף היד, לא סתם הוא הפסיק לברך אנשים, הוא מקצר ואומר בוע, כל ככה בקצרה, לא סתם. רבותיי, אין לו דקה אחת, כל הזמן תורה ותורה ורק תורה. חיים קניבסקי הגיעו אליו שני בעלי עסקים, שהם שותפים, אמרו לרב, יש לנו עסקה א', ועסקה ב', אפשר להסביר לרב? אמר, טוב, יש לכם 5 דקות, תסבירו לי. הסבירו לו, מהר, רב, העסקה הזאת יש באחוזים, ואם אנחנו הולכים עליה, אז 17% יורד, ואז 18% מתוך ה-17, במצטברת של הכולל של, של, של הברלוש, של הברלבת, של המשנקת, של המשנקת, של ההסת, אם אתה לוקח את ה-T, הולך ל-P, הולך ל-2, A, B, C, רב חיים שומע, אמר לה, יו, יו. מול הרב הבין, אמר כן, מה עם האופציה השנייה? מול הרב, האופציה השנייה זה ה-17 של המשנקת של הברנבת של החומי את רון חיפש לך, חומי מנגוני, התחיל, שמות מוזרים. אמרו לו, זה האופציה השנייה. אמר להם, נו, מול הרב, מה נו? שואלים אותך מה נו? הוא אמר להם, אתם שואלים לאיזה דרך ללכת, האם א' או ב', אמרו לו כן. הוא אמר, תעשו חשבון, באיזה דרך יהיה לכם פחות, יהיה לכם פחות ביטול תורה, ובדרך, הבאתם עכשיו כאן שתי שיטות של עבודה. אתם תחפשו באיזה שיטה של עבודה, יש פחות ביטול תורה. יש פחות ביטול תורה, זה הדרך האמיתית לפי הלכה. היה לתלמיד חזון, התלמיד של חזון איש, היה לו בית דפוס. ובבני ברק הוא היה יחיד. הגיע אחד לבני ברק, פתח בית דפוס לידו. דבר כזה בדרך כלל, זה נגמר או ברצח, או בניסיון לרצח, או בהתראה לרצח, או בשיחת טלפון על רצח. זה בדרך כלל נסגר, כן? כאילו, לעדינים זה רק התראה. פותח לידי ואני הבלעדי, בקיצור, בלגן שלם. מה עשה התלמיד של החזון איש? הלך אליו, אמר לו, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. הוא היה בטוח שיש לו איזה רימון ביד. מזל טוב. אמר לו, תשמע טוב, אני מכיר את הבני ברקים. תשמע מה אני אומר לך, תעשה מבצע פה. בני ברקים חולים על מבצעים. תעשה מבצע פה, מבצע פה, תמכור להם צ'ונט באמצע בית דפוס, הם באים. הם באים, בני ברקים, אתה יכול לשים גם חנות שמוכר טיטולים, צ'ונט הוא ייקח, אין בעיה. הוא שם, בבני ברק כל ירקות מוכר צ'ונט, בגדים צ'ונט, הכל עם צ'ונט הולך. תבוא לכאן, זה בני ברקים, הם באים, הכל בסדר. אמר לו, רגע, שנייה, שנייה, מה אתה עושה צחוק ואתה עובד עליי? לא מספיק, אני בא כביכול, לוקח את הפרנסה ואתה... אמר לו, הכל בסדר, הכל בסדר. שמע, אני לא עובד עליך, תנסה. הוא באמת ניסה, הצליח. אתם יודעים מה הבעיה? שאשתו שמעה את זה. ואתם יודעים, אישה, מאוד קשה להקטע של הפרנסה וזה, בפרט אם יש איזה מישהו שבא לנגוס בפרנסה של בעלה, היא נהיית מה זה? צ'יטה. מה זה צ'יטה? חבר, לוויה. אמרה לו, אשתו, תגידי, מה, אתה חונדול? לא מבינה. לא מבעיה שלא פירקת לן. היית צריך לפרק אותו. לא מסתייה, דלא מפרקת לן. אלא סיוע כמסייעת לה, עוד אדם סייע לו. אמר לה, לא הבנת, הרי הפרנסה של אדם, אתה תראו, זה דרגות, פרנסה של אדם כתובה, גמרא, ביצה, ט"ז עמוד א', שולחן ערוך, גם ברש מ"ב בביאור הלכה, גם בסימן ת"ק כ"ט בביאור הלכה, שתי ביאור הלכה, יפהפיים, כדאי להסתכל בפנים. אתה לא מוציא שקל ולא מקבל שקל בלי שנגזר מלמעלה, חביבי. עד אליך, חביבי, עד אליך, עד היד. רבי מאיר בר משלן, יום אחד הלך ברחוב, הוא ראה שטר, הוא ראה שטר על הרצפה.
הוא היה אני מרוד, רב מאיר הגדול פעם משתם, זה שבע דורות מהיום, היה אני מרוד. הוא בא להתכופף, ואז הוא אמר לעצמו, מאיר, מאיר, אתה יורד לשטר? אתה מתכופף לשטר? אם השטר שלך יגיע עד היד, עזב את השטר. זה לא הלכה למעשה, חבר'ה. אנחנו פוסקים לקחת. יש שאומרים להתכופף, ויש מכירים לעשות שפגט. זה צחוק, מה זה הגיע עד אליך, מה? תיקח, חביבי, קח את השטר, תשאל אותו מנין באת, לאן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד תתן דין וחשבון, לבנק, לגמ"ח, בוא נראה מה עושים איתך, אבא לי. רבותיי, רב מאיר פרמשטיין, עוזב את השטר, עוזב את השטר, הולך לבית המדרש. אחרי 20 דקות נכנס לזה אחד, עם טלטלים של יזהר כהן. נכנס ככה, מבולוז'ין, נכנס ככה. מסתכל, בא לרב מאיר פרמשטיין, אומר לו, הרב, זה שלך, פדיון. אומר לו, אוי, מסתכל, אתה מוכר לי, אתה. אתה מוכר לי, אתה. הוא אומר לבן אדם, בוא לכאן רגע, מאיפה זה? אומר, אגיד לך את האמת, כבוד רב, היה לי משפט אצל הגויים, רצו להכניס אותי לכלא. נדרתי נדר לאלוקים. נשבעתי, נשבעתי ואמרתי, אלוקים, אין לי כסף. אבל אם יהיה לי כסף, אני כסף בית מדרש. והראשון שאני רואה אותו לומד, נותן לו את הכסף הזה. וככה היה, הגעתי לשם, ראיתי את הכסף על הרצפה, ראיתי את הכסף על הרצפה, ואמרתי, הנה, הנה הגיע הניסיון, הנה, ורצתי לבית המדרש, הראשון שראיתי זה אתה. אמר, מאיר, מאיר, אמרתי לך, אם השטר שלך יגיע עד אליך, היה, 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 היה. חביבי, הכל מסודר פה, הכל מסודר. יש איזה אברך אחד, שהיה בכולל בגליציה, פה בבני ברק, כולל בגליציה. איזה אחד התנקל אליו, איזה שנים התנקל אליו, קינה בו מאוד. מקלקל לו, אמר בכולל ביחד, והוא היה הסקן כזה של הכולל, והוא לא סבל את האברך הזה, האברך הזה היה צדיק, אבל הוא הציק לו, הסקן הציק לו. טוב, יש הטבות לאברכים, נתן לכולם ולא לאברך הזה, בקיצור הוא היה עושה בלגן. יום אחד, מה זה יום, הגיע הזמן שבנותיו של האברך צריכות להינשא. כל בחורה מגיעה לפרקה, חייבת להינשא. והנה מוריי ורבותיי, הגיעה הצעות שידוכים. טוב, עכשיו כל השידור שמגיע, הוא מלכלך. הוא רץ, האברך הצדיק רץ לרבי מללוב. אמר לו, רבי, הוא מלכלך עליי, מה אני אעשה? אמר לו, דום להשם ביטחון אלו. גמרא דגיטין זין עמוד א', דום להשם, אלוקים יפיל לך את כולם חללים חללים. אתה תסתום את הפה, סתום את הפה! שתוק, קבל באהבה ותראה שהכל יסתדר לבד, הכל יהיה בסדר, אל תפחד. מוריי ורבותיי, בסוף מה היה? הגיעו הבנות שלו לגיל 20, שתי בנותיו, כן, 1-20, 1-21, 1-20, זכו לי, האברך הזה, הצדיק, קיבל את ההצעה הזאת של אותו אבא שהציע את הבנים שלו לבת, ומה שקרה, שהוא בא ללכלך, הבעיה שזה שבא ללכלך, גם מזמן הסתכסך עם המשפחה של המחותן, ואז הרבה אנחנו יודעים מי הבן אדם, הם סגרו שידוך שתי אחים, שתי אחיות. הסתדרה עסקה במכה אחת, אממה, כסף. כסף בנהלן, אתם יודעים, בבני ברק, שמחתנים בת, צריכים למכור כליה, או למכור, אתה יודע, איזה קוליה, יש בזה מחלוקת במנהגים, כן, אצל אשכנזים, אצל הספרדים, אין בעיה, אצל הספרדים אומרים לו, שמע, בני, איך שאני התחתנתי, התחתן גם אתה, אבא שלי שלחתי בכפכפים מגומי, אני אתן לך כפכפים מאור, שיהיה לך בהצלחה, אתה יודע, שיהיה בכיף, בשמחה, יש לך גם ארגז בפלה, מחסדי נעמי, בכיף, כך, אתה לא חייב להחזיר, יש לך עוד ימים לתאריך, סיים את זה בשם הברכות. אתה יודע, יהיה בסדר, זרום. אבל אשכנזים, אתה יודע, מחדים ילדים, וואי, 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 זה משכנתה, זה משכנתה. הוא בא לרבי מלולוב ואומר לרבי, מה אני עושה? זה שתי בנות במכה? והחתן צדיק, הביא איזה חתן צדיק אחד, אתה יודע, משהו אחד, אתה יודע, חתן, אתה יודע, שכל הרכב שלו זה כל אחות סוכה. גודסי, גודחי, אתה יודע, הרכב שלו נוסע בלבוד, אתה יודע, זה רכב שהוא הולך, אתה יודע, רכב הרי. בקיצור, אמר לו, תיסע לחול, תיסע לחול, ובעזרת השם תגיע לך לישועה, איך שתיכנס למקום הראשון. הלך הרבי מלולוב, היה קודש קודשים, הוא נוסע לחול. טוב, נוסע לחול, איזה עשיר שמקבל העשיר בבית מלון. הוא נוסע לחול, העשיר הזה מקבל בבית המלון. טוב, אמרו לו, שמע, יש פה תור, עוד כמה זמן בערך? אומר, אתה 57 בתור. אומר, 57, מה אני אקבל? כמה? 10 דולר? טוב. בדיים, אחרי הטיסה, אחרי זה, היה לו שירותים דחוף מסכן חוץ מגבותכם. נכנס לשירותים חוץ מגבותכם, ושפתאום שם בשירותים הוא רואה תיק. פותח את התיק, יא צ'יצ'ו, יא בוי, יא רני, רואה שם סטיפות של דולרים, מאות דולרים. רבותיי, היה שם תיק מפוצץ.
תיק, לקח את כל התיק, זה עיר שרובה גויים, כולם גויים במלון. לקח חביבי, ברגליים, טרח, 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 בידיים, טרח, ללאלי, ללאלי. חביבי פירק את הכסף בכל הגוף. אמר, זהו מצוין, הכל בסדר גמור. אני יכול לצאת, הנה מה שהרב אמר, אני מסודר בחיים, הכל מצוין. רבותיי, איכשהו יוצא מהשירותים, אחרי 5 דקות הוא בא להתארגן, איפשהו שם את הדברים, הוא בא לצאת. פתאום הוא שומע את הקבלה. רבותיי, בורת המשטרה, in the police, אף אחד לא יוצא מהמלון בלי בדיקה. נאבד סכום כסף גדול מאוד. עכשיו הוא, לפני שהוא הגיע, היה לו עוד מהארץ $500 לטיסה, לדברים, היה לו $500 בכיס. והתערבב לו $500 עם כל מה שעשה. אמר, יא ווילי, הבכתי, באתי לאסוף כסף. עכשיו אתה יודע, זה חוץ לארץ. זה כלא בחול, השם ישמור ויציל, שם זה בכלל, כן, אתה יודע, זה לא פה יש לך קורסים, עניינים, אתה יודע, מי שמחבל וזה מקבל, אתה יודע, עזרה, צמיחה, יוצא עם תואר ראשון, תואר שני, זה לא ככה, כן, גם פה לא נעים, כן, אבל שם בכלל. בקיצור, מוריי ורבותיי, יא יא, אמר לעצמו, מה אני אעשה? איך אמר החכם? אכלנו את הדוד, מה נעשה עכשיו? מה נעשה עכשיו? יא יא. טוב, אבל הוא נזכר שהרב מלולוב אמר, הכל יהיה בסדר, אומר, אני יוצא. איך אומר רבי נחמן? עיקר היהדות זה הפשיטות, אין לי שום תיק, שום כלום, מה יבדקו? מה יבדקו לי את הציצית, את הגופייה? רבותיי, והוא בא, והוא היה מנופח, מלא שטרות, פתאום דורי בן אדם, אתה יודע, נראה כמו איזה אסטרונאוט, כאילו בא עם החליפה של הקורונה, אתה רואה אותו כולו ככה מנופח, לא מצליח לנשום. הוא בודק אותו, אומר, פלאק, מה יש לנו פה? דק שמן, פלאק, יפה. טוב. אמר, חבר'ה, זה, מה אתם עושים? ספרו, סופרים את הכסף, זה לא אותו סכום, זה אותו סכום, עם עוד $500. עוד שפה יש פה סופק. אז אמרו לו, מאיפה הכסף? הוא אומר, אני עשיר גדול. איפה? הוא אומר, אני הנגיד, in the coil in the galicia, בעם. עכשיו, זה coil של בני ברק, אתה יודע. אפילו קפה של אליט אין להם שם. זה קפה של כתר, אתה יודע. כתר, אג, האג, כל הקפה, אתה יודע. זה הקפה שהחזוניש קיבל מתנה מהחפץ חיים, בירושה. אתה יודע, איזה נדבן ואיזה נגיד, על מה אתה מדבר? אמר, אני הנגיד הגדול, in the coil in the galicia, בעם, כן? IBM, גליציה. טוב, זה לא פריירים שם. נבדוק. שלחו מהשבק שלהם שם איזה ריגול מהארץ, שילך לכל הגליציה. הוא הגיע בדמות איזה, והוא שאל מי פה אחראי, הגיע הסונה שלו, האסקן. אומר לו, תגיד לי, אתה מכיר את זונדל קרוזנצוויג? וואו! מכיר. תגידי, מה המצב הכלכלי שלו? הוא היה בטוח שהוא ניצא בחול וביקש כספים מהעשירים והגיע הקופה לבדוק האם יש כסף או אין כסף. הוא אומר, חבר'ה, שלא יעבוד עליכם, זה תחון זה, תחון. הוא נקרא פה, חביבי, הבן אדם פה נקרא התותח של גליציה. זה, יש לו עסקים, ודרך אגב, מרוב שהוא תחון, הוא נראה שמן עם הכסף. שימו לב, הוא שמן, ככה, הוא הולך עם הכסף עליו, זה תחון, שקל עד ידנו לו, זה תחון. אמרו לו, תודה רבה, אמרו לו, כוח שום שנה, כוח שום שנה, אפשר לעבור, תעביר אותו הלאה, יצא החוצה. מוריי ורבותיי, הוא חזר לארץ ועשה סעודת הודיה, ואמר, אני רוצה להודות למי שהציל לי את החיים. השונא שלי הציל לי את החיים, אמר לו, יישר כוח גדול על כל החסד אשר עשית עימדי. רבותיי, מה שנגזר מהשמיים, חביבי, מה שנגזר מהשמיים, אמר לה לאשתו, אמר לה, התלמיד של החזוניש, רב שלמה, אמר לאשתו, הפרנסה של האדם קצובה מהשמיים. ההשתדלות זה אנחנו. אז עד עכשיו לקבל את הפרנסה, הייתי צריך לעבוד קשה, להשתדל הרבה ולעבוד קשה, אבל עכשיו שהוא בא לעזור לי, הוא בא לעזור לי, השתבח שמולד, הוא בא לעזור לי. הוא בא לעזור לי, לא מגיע לו שאני אעזור לו במבצעים, לא מגיע לי שאני אעזור, הוא בא לעזור! וואי, רבותיי, איזה ראש, איזה ראש של אמונה, איזה ראש חי, חי את האמונה, עד כאן. רבותיי, שבו טוב, אני חוזר לרבי עקיבא, וזה היסוד שלנו. רבי שמעון בר יוחאי, אין לו בעיה שאדם יעבוד. יש לו בעיה שאדם יתמכר לעבודה, כמו שאמר רב חיים קניבסקי. לך לעסק, שגורם לך הכי פחות ביטול תורה. רבותיי, שמעו טוב. אז לכן למה רבי שמעון שמע, אם אתה חייב פרנסה, אז גם אם יקרה מצב שאותו יום למדת רק קריאת שמע בבוקר ובערב, אתה פטור, מה לעשות?
אבל אתה יודע מה הבעיה שלי? מרב שימן? הבעיה שלי שאתה חורש בשעת חרישה, וקוצר בשעת קצירה, וזורע בשעת צריעה. מה פשעת? רבו איתך, חשבתי לומר ככה, שמוס. יש אנשים בלבטים צדיקים, הוא עובד, אבל איפה הראש שלו? איפה הראש שלו, הרב אורן? בשיעור של הרב דניאל, יום רביעי הגדול, מה השאלה בכלל? הוא זורע, אבל הראש שלו, יש לו חברות היום בערב, עם איזה אברך שלומד איתו בבקמה, שוב שנגח את הפרה, הוא לומד מרובה, הוא... וואי, אז הראש שלו לא בזריעה, הוא זורע, אבל הראש לא כאן. לכן, איך זה נקרא הפרנסה, איך קוראים לזה? יגיע כפיך. אומר הרב הקדוש מקושמיר, כפיים זה ידיים. להגיד, פרנסה זה ידיים, הראש נמצא בתורה. הראש נמצא ברוחניות. אין בעיה, מה לעשות? מעשי ידינו, זה נקרא מעשי ידינו. הוא מעשי ידינו כולנו עלינו, אבל הראש נמצא בתורה. רב שיעור ברוך יש לו בעיה, שאתה זורע בשעת זריעה, וקוצר בשעת... מה, אתה נכנס... אתה עובד, וקוצר בשעת... כל החיים שזה... לכאורה, לשון לא בא, לא מובן. מה זה קוצר בשעת קצירה, זורע בשעת זריעה? לא מובן, נכון? אבל לפי מה שעכשיו אנחנו מסבירים זה מצוין. למה? כי רב שיעור יש לו בעיה, תעבוד, אין בעיה. אבל הראש צריך להיות בתורה. אל תזרע בשעת זריעה, תזרע בגלל שצריך לזרוע. אבל הראש עוסק בתורה, הראש רוצה תורה, הראש רוצה להתקדם בעבודת השם. עד כאן. אמר לי יהודי, חבדני כנראה, שכתוב בשיחות של הרבי מלובביץ', שאמרתי את הוורד הזה, בשמחת תורה אמרתי את זה, אני כל מוצא שמחת תורה, נותן שיחה על אהבת תורה. וסיימנו את ההקפות ביום, בחמש, מהבוקר עד חמש, בחמש סיימנו את ההקפות. אמרתי, הולכים לנוח שעה, שעתיים, שבע שיחה, שמונה ערבית, אין מה למהר, שבע שיחה, כולם כבר דברים בסיגריה בחוץ וזה, שבע שיחה, שיחת נילת החג, ואחרי זה בעשר ומשהו הקפות שניות. אבל שיחה של אהבת תורה, אמרתי להם, נראה לי זה הפשט. שזה הפשט שרב שיעור ברוך היה אמר, אל תהיה, הראש לא יהיה בזריעה, הראש יהיה בתורה. אמר לי בשם, יצאתי החוצה, אמר לי חבדניק ששמע את זה, אמר לי שהרב לובביץ' אמר שלכן גדולי ישראל בתלמוד, הם עסקו בעבודת האדמה. למה? סנדלר. סנדלר, אין לו מה לפתח סנדלרות. היום יש בארץ, הכל פקולטות, גימנסיה למדעי הקפקף. סנדלר בקיצור, כן? פקולטה למדעי השטיח. בקיצור, יוסף מלך השטיחים. הבן אדם, מה יש ללמוד? בסנדלים. אומר הרבי מלובביץ', לכן גדולי ישראל עבדו בעבודת האדמה. למה? כשאתה חוזר הביתה, הראש שלך לא בעבודה. אין מה לחשבן בסנדלים, אין מהלך בסנדלים. אבל אדם שעובד בהייטק, אז גם שהוא בבית, מה יהיה? רגע, ופה כמה אחוזים, דיבר איתי פעם איזה יהודי אחד, הוא מרוויח קרוב ל-350,000 שקל בחודש. יהודי כאן גר בחולון, 350,000 שקל. הוא אומר לי, תדע לך, אני מרוויח, אבל אין לי יום ולא לילה. הוא אומר, אם אני מאבד ריכוז מהעבודה, דקה אחת מ-24 שעות, יכולים לעקוץ אותי באיזה מיליון שקל מלשים לב. הוא אומר, אני כל יום צריך להיות מרוכז. איפה עכשיו יכול להיות הקיצה? איפה עכשיו? אני הייתי בלונדון בהרצאות, ישנתי אצל שמואל לוייב. שמואל לוייב זה יהודי מאוד מאוד יקר, הוא היה גר בשיכון A. הוא גם יהודי עמיד מאוד ועשיר מאוד, אבל רבותיי, זה בן תורה לכל דבר. הוא עשיר גדול, הוא עבר ללונדון, יש לו עסקים, ועסקים מפעלים בלונדון. עסקים, לא עסקים, הרצאות היו בלילה. בלילה היו הרצאות. ביום ישבתי למדתי, הוא נתן לי קומה שלמה. ישבתי, אז הספקתי שם ללמוד בשלושה ימים, מה שלא הספקתי פה חודש, כן? יושב שטייגן, עד הלילה, בלילה שתיים, שלוש הרצאות, וחוזר, ואוכל בוכרי, בן לבן אחי. אשתי אומרת לי, בונה, חזרת בלון גז, אחי, מה קרה לך לשמה? כן, חזרת חביבי כמו כדור פורח. אמרתי לה, שעתי גם בבוכרה לנד, נדבר איתך אחר כך, גברת. עדיין לא הכרת את האטרקציות, גברת, מה, אתה צחוק? בקיצור, אחרי זה היה קשה לי לאכול את הבשר של בני ברק, זה אחרי שאוכל את הבשר של חבל הזמן. ארוחת בוקר שם, הכל פתוח, רבותיי. קרנף לטף, כל ילד קטן מקבל קרנף אישי. רבותיי, נמשיך הלאה, נמשיך הלאה. בקיצור, ישבתי שם, מה זה, חבל, גם שינה, אתם יודעים, פה הרצאות, אתה הולך שם מאוחר, ואתה צריך לקום מוקדם. לפעמים אני צריך לגרד את עצמי במיטה, צריך לגרד את הפיזיותרפיה, לעשות לגב רק לקום מהכרית, אתה יודע. שם ישן שלוש שעות, לא יודע, זה מיטה כזאת, לא יודע מה שאת. שלוש שעות הישן, בוא נרגשתי כמו נמר, כמו בוכרי, חבל על הזמן, כמו אריה, אתה קם כמו, אתה לא רק אוכל כמו, אתה גם קם כמו בוכרי, חזק, אתה לא רק ישן כמו בוכרי, וואי, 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 רבותיי, זה אש, אש, טוב, בקיצור רבותיי, אז הייתי שם, אני רואה אותו לומד, כן, או צדיק הזה היה עולה, יש לו מעלית בבית, עולה, מביא לי קפה, מביא לי זה, אמרתי לו, רבנו, מה, אמר לו, יש לי חברותה עם החתן שלי בטלפון, יש לו חתן תלמיד חכם כאן שגר, חבותה, עד אחד, דף יומי, אחרי זה הוא חוזר, אחרי זה לומד טניה, הוא מאוד אוהב טניה, לומד טניה.
בצהריים, הוא עולה שעתיים וחצי, עושה סיבוב במפעלים. הוא חוזר בערב, שיעורי תורה, עניינים. אמרתי, רבנו, אז איזה איש עסקים אתה? הוא אומר לי, אני יודע שכשאני לא בעסקים, אני מפסיד הרבה. אבל אם ככה אין חיים כבר. אז אני יודע שאני מפסיד, מפסיד, מה אני יכול לעשות? הגעתי למצב שאין, זה העולם הזה או העולם הבא, מה לעשות? אין, אין, מה לעשות? אז יקצו אותי כאן ויצאו כאן, מה אני יכול לעשות? אי אפשר שכל הראש יהיה בכסף, אי אפשר. אז אני אהיה פחות, לא יהיה טריליאר, אני אהיה מיליאר, לא קרה שום דבר. איזה אחד אמר על אשתו, אמר, אשתי שתהיה בריאה, היא עשתה אותי מיליונר. וואו, איך זה יכול להיות? מה היא עשתה? אומר, פעם הייתי מיליארדר, כן, אז היא הפכה אותי ממיליארדר, היא הפכה אותי למיליונר, כן, אז ברוך השם, היא הפכה אותי למיליונר, היא בדרך להפוך אותי לאלפיונר, כן, רק באלפי. בקיצור, רבותיי, נמשיך הלאה. הבנו, רבו ישראל, איפה הראש נמצא? איפה הראש נמצא, חביבי? איפה הראש נמצא? חביבי, אתה צריך לחשבן, איך אני מגיע לעולם האמת? ששואלים אותך, בכבוד, תגיד דברי תורה. אדם עולה למעלה, אתה יודע, עולה מבסוט עם התכריכים של אדידס, נאי, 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 עולה, יש לו כנפיים של מלאכים, נאי, נאי, נביא דורדורנט, חבר'ה, נאי, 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 נאי. הוא עולה, פתאום בא לו מלאך עמוד. סנהדרין ח' עמוד א', שבת ל' א', עמוד א', אדם מגיע לדין, בכבוד, תגיד דברי תורה. אני? הוא אומר למלאך, ימשיך כבודו. אתה נראה לי הרבה יותר חכם. אמר לו, לפני שאני מפעיל פה את צוות החילוץ, תגיד דבר תורה. אמר, אני אגיד לכם, חיד ורבים על חקי רבים. בוא נעת הגאון, שמע, באיזה מהלך? היינו בטוחים על חקי יחיד גם, אתה יודע, וואי, איך הפכת את זה? בוא נחל, אבל מה? כמה שנים? בוא נחל, אישות הדעת. זאת אומרת, המלאכים אומרים, איפה אנחנו? איפה אנחנו? איפה אנחנו? איי, איי, איי. טוב, תגיד עוד הלכה, נגיד לכם. שלומית בונה סוכה. זה לא הלכה, חונדול. סליחה, יש לי ארץ נהדרת. תגיד לי, בונה, אתה נורמל אתה? תגיד דבר תורה, חונדול. תגיד דבר תורה. איזה בושות. רבותיי, האדם מקבל 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, אך, מה אתה מביא לו בסוף? בסוף מה אתה מביא, רבו ישי, אומר רבי שמעון בר יוחאי, העיקר זה הצימאון, האדם לא יחרוש בשעת חרישה ולא יזרע בשעת זריעה, העיקר זה הצימאון! רבו ישי, מתחילים שנה חדשה, חבר'ה. עזוב מה היה, עזוב מה היה, עזוב מה היה, עזוב מה היה. יש ספר יפה, קיבלתי מאיזה יהודי, זה ישמח ישראל מאלכסנדר, משהו, אש, אורות, אורות, שנה שעברה קיבלתי, אורות. הוא רושם כאן שהשופר יש לו סוד, תקיעה לפני, טוט, חדר, טוט, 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 חדות, טוט, מה זה? יש פה רמז, יהודי, בהתחלה, כל יהודי הוא קדוש, קודש קודשים, אבל יהודי אחרי זה נופל. שברים, טוט, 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 ויש כאלה בכלל, טוט, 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 טוט. אתה רואה אותו מחוק על כל הראש, חביבי. אין עם מי לדבר. יהודי צריך להאמין שגם שהגעתי לדרגת גנוך הגנך וילו לי עליל, אני יכול לחזור לאותה תקיעה הראשונה, טוט. אומר האדמו"ר מאלכסנדר, בראשית, בית ראשית, יש פעמיים ראשית. ראשית שנולדת, שהיית טהור, ויש ראשית שחזרת בתשובה, כאילו מההתחלה הכל, שתי תקיעות, פעמיים ראשית, חביבי. אז גם אם תשפ"א לא היה בסדר, זה הזמן להתחדש, חברים. זה הזמן להתחדש. זה הזמן לשנס את המנועים כמו שצריך, ולהתחיל להחליט, ריבונו של עולם, אני רוצה אותך, ריבונו של עולם, אני רוצה להתחדש. אני רוצה להגיע לדרגה שאני יאללה מתמיד, לוקח את הדברים, לוקח את עצמי בידיים, מה שהיה נגמר, מה שהיה היה. הבעיה שאדם יש לו קושי לא מאמין בעצמו, הרב הקדוש מצאנז, השפע חיים מצאנז קרינסבורג, הוא היה בשואה. כשהוא סיים את השואה, הוא הגיע למחנה פליטים, מחנה פליטים הוא עשה מעניין ראשון ביום הכיפורים. אבל זה היה המניין הראשון ביום הכיפורים, והרבא עולה על הדוכן לעשות הוידוי הגדול, פותחים את ההיכל. והוא מתחיל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, על מה נעשה וידוי? רוצים לעשות וידוי, אין על מה לעשות וידוי, על מה? אשמנו, מי אשם? בגדנו, אנחנו כאן, תסתכל. תראה מה עברנו ואנחנו איתך. כל זאת בעטנו, ולא שכחנוך, ולא שיקרנו בבריתך. ריבונו של עולם, על מה אתה מדבר?
בגדנו, אנחנו איתך ביחד. גזלנו, מי גזל? מה נגזול? מה אכלנו בשנים האחרונות? מה יש לגזול? כל העם בחו, גאה בבחייה. ואז אמר אדמו"ר מצאנז, ריבונו של עולם, יש עבירה אחת, שעל העבירה הזאת אנחנו נעשה וידוי, שהעבירה הזאת כנגד כל העבירות כולם. אשמנו בזה שלא האמנו שתוציא אותנו מהצרה הזאת. זה מה שאשמנו. שלא האמנו שניצא מזה, זה אשמנו. שהיינו בטוחים שנהיה שמה. רבותיי, זה האבון הכי חמור, שהאדם לא מאמין בכוח של הקדוש ברוך הוא להוציא אותו מהמצר. רבותיי, אם אדם עכשיו מתחיל את השאלה, אומר, יהיו עוד שנה עכשיו, זה ימים, אמרתי עכשיו למורנו הרב, שזה ימים שמחים, זה ימי התחדשות, בראשית, מתחילים בראשית, מתחילים מההתחלה, מתחילים מההתחלה, זה הזמן עכשיו, רבותיי. שתיים מקרא ואחד תרגום, מה הבעיה? 10 דקות ביום. כל יום עוברים על הראשון, שני, שלישי, רביעי, 10 דקות ביום. רואה רשי, מקבל יראת שמיים. עכשיו דיברנו על הדברי אמונה, מה שהראיתי כאן את הספר לאפשי, דיברנו על הספר של הדברי אמונה. הוא אמר, הרב, חיבר את הספר הזה, זה שיחות של הרב בתולדות אהרון, זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא היה רבי יצחק אברהם הכהן קון, הוא היה ענק הענקים, החזוני שאמר עליו, שהוא, האדמו"ר מתולדות אהרון, הוא קדוש קדוש. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא קדוש קדוש קדוש, והאדמו"ר מתולדות אהרון, ותחסרו מעט מאלוקים, הוא קדוש קדוש, הוא היה ענק. והוא, הרבה אדמו"רים, יש להם הרבה כסף, בגלל השואה, הם קיבלו הרבה ירושה מהשואה. הוא לא רצה לגעת בכסף שלהם. פעם שאלו אותו רבי, אדמו"רים גדולים לקחו, ואתה לא לוקח, מאיפה הכוח? הוא אמר, היה לי ניסיונות קשים והייתי חייב כסף. אבל בזכות שאני קורא את רשי על הפרשה פעמיים כל שבוע, אני מקבל 2 זריקות של יראת שמיים. אומר, האדמו"רים כנראה קראו פעם אחת רשי, ולכן הם לקחו כסף מהגרמנים. אומר, אבל אני מקבל 2 זריקות, אני עובר פעמיים על הרשי. לכן הגעתי לאן שהגעתי, עד כדי כך. תראה מה זה רשי על הפרשה, רשי על הפרשה, מה שאתה מבין, מבין, מה שלא אחר כך, את המוסר לפחות, את האש, כל דיבור ברשי, את המוסר, את האש, איזה נקודה באורח חיים הקדוש, איזה נגיעה ברמב"ן, יאללה תתחיל, תכתוב, תסכם, תבוא, תגיע לשבת, תבוא מוכן, תבוא מוכן, באים לשבת, תגיד דבר תורה, דבר תורה, אני אגיד לכם דבר תורה, שמעתי שאברהם אבינו, הוא לא היה לו ילדים, והוא התפלל וקיבל ילדים. בואו ראה מה כוחה של תפילה. בואו נהיה חידושים, חבל על הזמן. תשמע, תכתוב את זה, תוציא ספר. תשמע, חבל, העולם חייב ליהנות מאורך, יא חונדול. הלו! תתחיל להתקדם בחיים. תתחיל להתקדם בחיים. תתקדם כנסת, תתקדם בחיים. עובדה, אני אומר, מישהו זוכר פה את האוטו סוסיטה? יש פה חבר'ה מבוגרים יותר ממני. זוכרים את הסוסיטה? אבא שלי היה לו סוסיטה. היינו פוחדים להדליק אש ליד הרכב. הכל מקרטון שם. אתה יודע, אני, יותר ממה שנסענו ברכב, איך אמר הכהן הגדול, יותר ממה שכתוב לפניכם, קראתי, יש בו, יותר ממה שנסענו אותו, גררנו אותו. כל הזמן, אני זוכר בתור ילד, כל הזמן מתניע, אבא שלי נלחם, לוחץ. אבא שלי מדבר עם ההגה, אתה לא קורקינט, אתה רכב, תיסע, תיסע. הוא מדבר איתו, אתה רכב, אתה לא קורקינט. יש שם מישהו עם סוסיתא? מה פתאום? למה לא תשארו עם הסוסיתא? רבותיי, פעם המשכורת המינימום הייתה 2,000 שקל. כולם עלו. כמה היום המשכורת מינימום היום? 4 ומשהו, נכון? 4, זה לא 5 כבר, המינימום. 4,700, 4,800, 5 אפילו. אה? 5,300. חוץ מהאברכים שנשארו 1,500. חוץ, כולם עלו, אברכים, אין מה לעשות. זה לא ניתנה תורה, אלא לאוכלי המן. למה, למה, למה עולה המשכורת מינימום? למה? למה זה עולה? שואר, מה הבעיה? תחיה ב-1,300, 1,500, 1,800. תשמע, אדם צריך להתקדם. יש אנשים, הוא קונה רכב, אחרי 2 שנים, חייב להשתדרג, חייב להשתדרג. מה רע ברכב? לא יודע, משהו פה, לא, לא יודע. לא יודע איך להסביר את זה. תסביר. עכשיו תעשה את זה עכשיו בלי ידיים. זה לא הולך בלי ידיים. מה הבעיה ברכב? לא, אני חייב להתחדש, משהו. כותב החינוך, שלמה יש חגים? כי טבע האדם להתחדש. לכן תתחדש בקדושה. רבותיי, אז בזה אתה מתחדש, ברכב, בבית. שאתה תלך והקיר עדיין יהיה קיים, חביבי. אתה תלך והקיר עדיין, חביבי, אדם הולך. אדם יסודו מאפר וסופו לאפר.
מרק יביא לחמו משהו כחרס לנשבר, ציץ נובל, רוח נושבת, אבק פורח, וכחלום יעוף. ואתה משקיע בעולם הזה, משקיע השקעות. זה טוב, זה יפה. תשקיע שלך לבריאות בכיף שכל אחד מאיתנו שבע בניינים שלו, שבעה בניינים. זה טוב שיהיה כסף. זה קידוש השם, שאדם יראה שמיים שלו כסף. זה טוב. זה קידוש השם. זה לא הכוונה שלי עכשיו שתאכלו פת במלח, לא. אני רק אומר שאולי פדיחות. מה שאתה משקיע פה, לפחות תשקיע שם. תשקיע לפחות שם. רבותיי, אני כבר מסיים את היסוד, אני משחיז אותו ומסיים. רבותיי, ברגע שאדם קולט את המסר שדיברנו היום, שלא משנה מה היה ואיך היה וכמה היה, העיקר חביבי, קום תעשה מעשה. אני מסיים את דברי הבדל בוורט של רבי צלב בלזר, לא גלזר, בלזר. הוא אומר וורט אדיר ורב, שייתן לנו קצת אינדיקציה מה הולך פה. רבותיי, תשבו טוב. כתוב לעתיד לבוא, גמרא מסרד יומה עלה בדי, לעתיד לבוא שלושה באים לדין. עשיר, חתיך ועני. בא אני, רואה לו, מה עם תורה? אומר, רבי, אני הייתי עסוק בגמחים. אני הסתובבתי הרבה בין העשירים. לא היה לי זמן, אני מצטער. מאוד מצטער, מבקש סליחה. לא היה לי זמן. אמרו לו, היית יותר עני. מהילל, תראה מה הוא עשה, חביבי. הילל עלה לערובה. שואל החתם סופר, איך הוא עלה לערובה? סכנת נפשות. איך הילל עלה לערובה ביום כזה מושלג? איך? מותר לאדם סכן את עצמו? ויותר מזה, איך הילל שילם חצי מהמשכורת שלו לבית המדרש, חצי לזה וחצי למשפחה. הרי כתוב בגמרא מסרד בבא קמא דף ט, שאדם אסור לו לבזבז יותר משליש על מצווה. תשובה, זה הפיקוח נפש. כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו, פיקוח נפש. מה אתה שואל? איך אתה מסכן את הנשמה? אם הוא לא היה לומד, הוא היה גם מת. לכן עדיף שימות ככה בשלג, אם הוא היה בבית ולא לומד. ולכן גם שאסור לאדם לבזבז יותר משליש, אבל אדם חולה שצריך תרופות במיליון, הוא לא ייתן. התורה בלי התורה הוא מת. כמו שאומר הרמב״ם, חסרון החוכמה לחכמים, כי מיתה תחשב להם. זה מוות. אדם שלא פעיל, אדם שלא עושה כלום. ויש כאלה, אתה יודע, עד שהוא זז, ועד שהוא קם, ועד שהוא בא לתפילה, תראו אותו עם העיניים ככה, ויוקיו, עושה לך פיוק, כאילו בולע אותך. ואז הוא פותח את הסידור, אתה יודע. ואחרי 20 דקות הוא בכלל קולט שזה בכלל סידור של שולחן הרבה, קרי מועד, בכלל לא קשור לזה. עד שזז, ועד שקם, ועד שמסתדר, וכל שלוק הוא לוקח, כאילו נוח יצא מהטבעה, כאילו אין עולם. רבי נחמן ברסלב אמר שמה שהעולם מספיק במשך חצי יום, אני מספיק בדקות לפני התפילה, שאנשים מתרגלים להביא את התפילין ואת התלית. גם משה פיינשטיין ככה היה. עוד שאנשים מחפשים את התלית ואת התפילין בבוקר, הוא היה מרביץ בינתיים ארבעה חלקי שולחן ערוך. תתחיל לפעול. לא קשה לי, מה אני יכול לעשות? אשתי, תשמע, אני סובל, זרקרתי ואני... תגיד לי, מה זה קשור עכשיו? פדר מדבר בן אדם, הוא כולם תקוע בצרה שלו. חבר'ה, שנייה, אני כבר מסיים, כן? אבל רגע, שיהיה לכם ברור, אין אחד שאין לו צרות. כאילו מי שרוצה להתקע בצרות, אז אין לך מה לעשות כאן, כן? איך אמר פעם החזוניש, אמרו לחזוניש כבוד רב, זה, אין לו יצרה. האברך הזה צדיק, ביטל את היצרה. הוא אומר, אל תגידו ככה, הוא ימות. אם הוא ביטל את היצרה, אין לו מה לעשות בעולם. לנו יש תפקיד בעולם, חביבי. אשתי, חמתי, דודה שלי, סבתא שלי, פרנסה, בריאות, קשיים, ילדים. אז כל אחד מקבל את זה לפי המינון שלו. אם תתקע שם, נגמר. ויש אנשים כל החיים, אני בטוח שהרב גם מכיר את החבר'ה האלה. הרב, אני חייב ישועה, הרב, אני סובל מאוד וזה, ואני עם אשתי וזה. אמר לרב, תבוא לי בתורה, לא למדתי, לא עוזר. טוב, תתפלל. לא התפללתי, לא עוזר. טוב, תטבול במקווה. טבלתי, לא עוזר. טוב, תלך לכבש רב שמעון. הייתי, לא עוזר. אז מה אתה רוצה ממני? לך הביתה, משוגע. מה אתה רוצה בשקע אותי כאן עכשיו? לא עוזר. מה אני אפשר? מה, קוסם אצלך איזה שפן מהכובע, מה אני אראה קוסם מארץ רוס? הוא נפטר כבר. הוא לא בא לי, הוא בא לבכות. יש אנשים כל החיים בכי. אני אומר, אני עובר, כמה אני סובל, כמה אני זה. אני אראה לזה אחד רודף אחרי במקווה. כמה אני עובר, כמה זה. פעם אחת נתתי לו 50 שקל, מאז לא עוזב אותי. ואני מעין עימות, 20, 30, 100, ואם אין לך שטרות, 200, עד שקלטתי, אבל אדם סתם בוכה. ואז הוא בא לי כמה פעמים, אמרתי, פשש, מה אתה אומר? תשמע, זה כואב לי הלב, אתה רגש. אתה יודע, אני אדם חלש, בבא, ג'ונה. לב שלי חלש, ג'ונה, בבא. אל תעשה אותי כף כפת לב.
אל תעשי לי התקפת לב. פעם, פעמיים, עשינו כזה קטע, הלך, זהו, נגמר. היה אחד בוכה לי לפני כמה זמן, את מה הרב, פרנסה קשה, אני חייב עזרה, אין לי איך לעשות שבת. והוא נראה כמו קרנף, מה זה שבת? הוא יכול לעשות שבת חג, שבת חג, וספירת העומר גם יכול לעשות. מה אמרתי לו? אמרתי, או, טוב שבאת. בהתחלה ריחמתי עליו, עכשיו הוא קלט שזה, הוא דופק בדלת, אשתי, ויאללה, מסכן, מסכן. חפץ חיים אומר שבן אדם שמבקשים ממנו צדקה, שהוא לא יעשה חשבון, הוא בריא, הוא חזק, הוא זה, תן, תן, אל תעשה חשבון. אבל ברגע שאתה רואה שהבן אדם כבר בא לעשות עליך מערוף, כאילו מה, אתה בא לעבוד על שר העבודה? אני המצאתי את המשחק, אחי. אני סידרתי פה את הכדורים, לא? אז מה אמרתי לו? אמרתי, שמע, מחפשים מנקה בבית מדרש? אמרתי לו, תבוא, ייתן לך 60 שקל לשעה. זה בהייטקן. 60 שקל. אמר לי, מתי היום? אמרתי לו, היום. תלך פה לנתיב החסד, תרשום על גלאזר מגב, סמרטוט אני אביא לך מהבית, ואקונומיקה אני אמציא, אביא לך מהשירותים של הפרסים לידינו. תתחיל. הוא אומר לי, הרב, אני כבר חוזר אליך. מאז לא ראיתי ודנה. לא ראיתי ודנה, חונדול הזה. בוא, עכשיו יש אנשים, זה כבר נהיה מכה, זה כבר כפייתי. המראש כותב, אלה שהולכים לאסוף כספים, הוא אומר, זה כבר נהיה חולי. אתם יודעים, יש הרבה כאלה שמסתובבים בכביש ועושים כסף. כמעט, עכשיו עשו על זה סקר, אני לא אומר על כולם, חס וחלילה, כן? יש אנשים שזה נהיה מחלה נפשית. הוא יושב שם, הוא היה אשכנזי פעם, פתאום הוא כבר נהיה סודני בשמש, הוא פעם היה אשכנזי. השמש קפחה עליו, ישבה לו על הקרחת, הוא התחיל להדים בהתחלה, מגמבה, הפך לפלפל שחור, עד שאתה רואה את הבן אדם משתבר שוקולד מריר. הוא לא עוזב. למה? אולי עוד שקל, אולי עוד שקל, אולי יכול... מחלת נפש. רבותיי, זה מכה. אנשים שזה, הוא כל החיים מתקבע, לא, אני... איפה אני יכול לשאוב? איפה אני יכול לחלוב? רבותיי, והנשמה האלוקית יושבת בצד, תגיד לי, מה אתה עושה? תגיד לי. מה אתה עושה? נשמה נהיה דאויה וסחופה, עלייך אני יורדה דימה, איך את שנחצבת מאכל של מת, נגזר עלייך בעולם החושך לשוטט. כך אמר שולי, מפורש. רבותיי, בואו נעצור. אני בילל, אני בילל, כי אני שם, אני בא, בזה אני מסיים. בואו נעצור את המירות של החיים, חבר'ה, תעצור, בראשית! תתחיל לזוז, חביבי, תתחיל להתעסק בדברים תכליתיים. אני מסיים את הלל הזקן. הלל, סיימתי, אני עובר לעני עשיר וחתיך. אני בלדין, מול היית יותר בהלל? לא. סמי, יש לך פציינט. איפה הוא, של האייפונים? לא, לא. מה? של הבטלנים. לא על האייפון, לא בלי מה, לא על האייפון, אבל בטלן. לא. מגיע השיר, השיר מגיע עם החליפה, תכריכים של ורסאצ'ה. מגיע. בוסם חבל, אז מה, קוקו שנל, מזמוזה, משהו טוב. מגיע, אפילו המלאכים, נהנים, מה זה קטורת? לא, זה לא קטורת, זה הבוסם שלו, הוא קנה את זה בסופר פארם. עולה למעלה, מסדר את החליפה, תעניבה, נעליים, צוחצחות, בא לך חביבי מגולח. הוא ביקש מהקברנים שעשו לו את זקן צרפתי. עולה למעלה, יס. What can I do? What can I do? יבדה בדה בדו. חכה. תגיד דבר תורה. תתחיל מאיסור ביתר. בסוגיה של טיפת חלב. מה, טיפת חלב פה ליד הסופר? בוא'נה, אתה מטומטם או שאתה משחק את המטומטם? אומר האמת גם וגם. יש בי גם טמטום וגם אני משחק את הטמטום. טיפת חלב שנפל לבשר, לסיר בשרי. יש 60, אין 60, משחק אותה אחי. אומר, אני יכול להיות בסוף? לא. תודה. תודה על התחשבות. סמי! תתכונן. תגיד לי למה לא. האמת, הייתי עשיר גדול, עסקים, ענייני, מה אני יכול לעשות? העסקים? הייתי יותר מרבי אלעזר בן חרסום? לא. סמי, עוד אחד, קבל אותו.
מגיע חתיך, מגיע עם ג'ל בשיער. אומר לו, מה איתך? אומר, חבר'ה. בלי שאלות, בלי כלום. אני לא יודע. למה אתה לא יודע? אגיד לכם את האמת. אני הייתי אחראי על כל החופים פה, בבת ים. אני הייתי אחראי על החופים בבת ים. אני הייתי יחצן של מסיבות. הייתי בתאילנד, הייתי באפולה, הייתי באילת, בקריית זה מתתי מקלט. הייתי פה, הייתי שם, בחוק עצמות עולם. מלא עבירות, קזינו, אימורים, נשים רחמנא ליצלן. והייתי תרוד ויצרי. אתה יודע כמה עבירות היה לי לעשות כל יום? תשמע, היה לי הספק, עבירות בעיון, עבירות בבקיאות. רבותיי, סמי, קח אותו לגיהנום של האייפונים, הזנאים שם, קח אותו. שואל רבי צהל בלזר, תגיד לי מה, אתה חונדול? בישלם העשיר, היה לו טענה, הוא עסק מסכן בכסף. העני, הייתה לו טענה, לא היה לו מה לאכול. אבל היפה, הרב שם שפדרון אמר, זה כמו אחד שהמשגיח נותן שיעור בישיבה, והבחור לא הגיע. שואל אותו, למה לא באת לשיעור? אומר הרב, רציתי לבוא לשיעור, אבל בדיוק היה איזה בנק פתוח, וראיתי שם איזה 2 מיליון, גנבתי, הייתי רוצה לבוא, אבל הייתי עסוק בגניבה. תגיד, מה אתה, שוגע בראש? תגיד שנרדמת. שואלים את היפה תואר, תגיד לי, למה זה? הייתי תרוד ביצרי. תרוד ביצרי. תגיד לי, מה, אתה נורמלי? שואלים אותך, למה לא למדת התורה? הייתי עסוק בעבירות, הייתי עסוק בעבירות. מה הולך פה? אומר רבי צהל בלזר, אני אגיד לכם מה קרה. הבחור שלי כחתיך הזה, היפה הזה, הוא ישב שם בדין, והוא ראה את העשיר, הוא אמר, העשיר בטוח יצא זכאי. למה, תשמע, הוא תרם הרבה כסף לישיבות. הוא אמר, יא בויה, יא רני, יא צ'יצ'ו. לא עזר לו, הוא בגיהנום. פתאום בא העני הזה. משמע, זה בטוח יצא זכאי. מסכן, כל החיים סבל, איסורים מחפרים, תראה מה הוא עבר. וגם זה בגיהנום. למה? הוא התבטל מהתורה. הוא אמר, יאו, וואי, וואי, וואי. תראה מה זה העונש של הבטלן. תראה איזה עונש של ביטול תורה. הוא אומר, אני מעדיף שישימו אותי בגיהנום של בעלי העבירה, ולא ישימו אותי בגיהנום של הבטלנים. הוא אומר, לא רוצה שידברו איתי על ביטול תורה. ישר אמרתי, חבר'ה, אני בעל עבירה, זרקו אותי לג'קוזי של אייפונים, שם אני אכנס לצוער ותחת. אל תכניסו אותי לגיהנום של הבטלנים, כי הבטלן זה יותר גרוע מהכל. וואי, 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 וואי. הבנו רבו ישראל? אז זה לא מספיק להיות בסדר. צריך גם לעשות דברים טובים. אז רבותיי, דיברנו. להתחדש. להגיע לדרשות קבוע, כמו שאתם מגיעים ברוך השם בהמונכם כל יום רביעי, אבל גם חברותה, וגם לשאול את הרב, איך אני מתקדם בתורה, איך אני ממשיך הלאה, ונזכה כולנו בסייעתא דשמיא, לשנה חדשה בקדושה וטהרה, מורנו הרב יפרח וירבה לגאון ולתפארת, תור בריאות איתנו רם מעלייה, חיים טובים וארוכים לכולנו, ללמוד ולמד, לשמור ולעשות, וכן יהי רצון ונאמר אמן. אנחנו מודים, כבוד רב הגאון הגדול, הרב ניאור, ניאור לזר, שליטה על הדברים הנפלאים, שבועל ורצון, תח בריאות, הלאה והלאה, להגיד תורה על הדירה, שיהיה חורף, שיהיה הרבה גשם, גשם של תורה בזאת השם. שבעזור שתגיד כולם באמת בסופת שנה חדשה להתחזק, כמה שיותר בתורה ויראת שמיים תורה, שלא נכנסה בבועל ורצה, עכשיו כולנו, שמות תקיות, אחרי כיפור, כולם תאורים, תבואו לדבר שהשנה, תבוא עליך משהו, מרגיש לי תודה, אני לא יכול. קשה לו, אבל עכשיו שהשמנה נקייה, תגיד אדם, תשמור על התמונה, תשאר נקי עד כיפור הבא. מי רוצה לתכלך? אף אחד לא רוצה לתכלך. כבר אני שדל, באמת, עכשיו כל הנשמות תאורות. איזה הרגשה זה אחרי כיפור? אומר, למה עושים ראש סוכות אחרי כיפור? אז הוא אומר ששמחת ברגעך. אם עושים שקעות אחרי פסח, איך שהוא ישמח? אדם שמח שהוא נקי בעבירות. זה אחרי זה שמחה. ראיתי עוד דבר, רבי, תשמע, זה דרך אגב. כיפור, אנחנו מתנתקים מהעולם הזה. לא אוכלים, לא שותים, כל המתפעלים, כמו מלאכים, כאילו מתום לבורא העולם. בורא העולם, עכשיו הייתי מצלי, עכשיו אני בא אליכם. מה זה סוכה? אנחנו עושים עם הבגדים, עם הנעליים, בתוך השכינה. באתם אליי, אני עכשיו עושה ביקור גומלין. תרמי על זה סוכות, זה דבר יום גדולים. זאת אומרת, השמחה הכי גדולה של האדם, שהיא נקים מהעבירות. אדם הולך ברחוב, לא שמעת עליהם, הולך הביתה בלי מצרוח. במצב הולך, הוא כל ה...
שכמה שניות, 24 שעות דיממה הוא בלי עצוב ודיכאון וחזל שלו. אבל אם אדם בניסיון, איזה שמחה, איזה עושר, אין לי בלבול במה, אין לי אירועים רעים, אין לי שום דבר. יש עושר גדול מזה. שנייה אחת של ניסיון, אבל גמרת. לא רק זה גם, אמרתי מה, שהעזרת, הרי אדם, שעכשיו בעבירה הוא מפסיד כמה דברים. הרי המצוות של האדם נמדדים, כמה אתה יותר קדוש, ככה יש להם שעת גדול. במעשה לא עושים מצווה, זה לא כמו אדם הרב אחר עושים מצווה. כמה שאתה אומר, בגלל שאדם הולך בחור, הוא לא שמע את העיניים. אולי רק סיסית שהוא לא שמע את העיניים. עכשיו, כל המצוות שעושה ברגעת הערך שלהם יורד. הוא פגום. אבל אם שומע את העיניים, מקדש את עצמי, כל המצוות עולים דרגה. זה נוכל, עולם אחר לגמרי. עכשיו אנחנו מתחילים שנה חדשה, שנה שעכשיו כולם כרגע נשמות טהורות, נשמות זכיות. יצאנו עכשיו מגיפור, והיה בידי זה כמו ארבעת המינים. כנגד העיניים, כנגד הלב, השדרה, הפה. זאת אומרת שאדם שהוא בעל הבית על האיברים שלו, זה אדם שזכה בדין. בעל הבית, איך עושים לקבל? על ידי דרשות, על ידי מוסר, אדם מקבל כוחות לשאול את כל האיברים שלו. מצבים שהיה חדשה, צריכים לכל אחד לקבל עליו, ואני... אין דרשה אחת שאני לא בא, אין דבר כזה, ולהביא אותו אחרים גם כן. רק זה, זה הכוח, בלי זה יש לומר, אחזק במוסר על טרף נטרק יחייך. בדרך חיים תוכחות מוסר, תוכחות דרך שלולה בחיים, רק מוסר. בלי זה נופלים. ברור השם, שאנחנו נמצאים בביטחו של החורף הקדוש, כזה, שישה חודשים, שישה בנמות, שישה חודשים הבצבים, אדר באומבר, ואין פריטות, כל הפריטות, כל הנסיעות של הקיץ. עולם אחר לגמרי. עכשיו יש איזה זמן שקל לעלות. כאילו עכשיו כאן שאומרים אותנו, שימו לב, תחילת הקיץ, כל המועד. תחילת החורף, כל המועד. מה כאן שאנחנו רוצים איתנו? נעשה לה בהתחלה טובה, תמשיכו את הקדושה הזאת לכל הקיץ. תחילת החורף, תמשיכו את הקדושה של כל המועד לכל החורף. עכשיו, תראו, כדמורי אליו יודע שהקיץ הוא קשה. נעשה לה התחלה של השנה החורף. אם אדם רוצה לעבוד, לטפס לפגישה של הר, או עם אופניים, אז הוא רוצה לרוץ את זה, אז הוא כל לקח דבר, אחורה ורד סרטיבה. כשבור אותנו עכשיו חורף, נתחיל את הזמן בזמן של עלייה. קח כוחות, כל החורף הזה יתחזק בשביל הדליים, שיגיע הקיץ, פרזה לא תרגיש את זה. זה החורף, להתחזק כמה שיותר, שנגיע לקיץ, תהיה ברזילים, נעבור את הקיץ, לא נרגיש את הקיץ. זה עכשיו התחלה, זה צריך לצאת את החורף הזה. והשם יעזור שבאמת נזכה כולנו, כל עם ישראל, בשנה החדשה הזאת, תקופת החורף הזה, להתחזק כמה שיותר בתורה ויראת שמיים, תורה בשמיעת העיניים. העיניים זה הכל, כמו שאמרתי לכם במסד, במעבר, כשאומרים צורך ראשי שמות, שואלים אותו איך להכניס יראת שמיים בתלמידים, אמרתי, תסתברו על משמירת עיניים. אם יש שמירת עיניים, יש יראת שמיים. אין שמירת עיניים, אין יראת שמיים. העיניים זה הכל. העיניים זה הכל, יש לך עיניים בשביל... סומך חשוב כמת, עיוור, שם כמו מת. גם עיוור בכנה רוחנית, בשביל הוא כמו מת. העיניים צריכות להיות קדושות, בשביל הזו שיזכה באמת כולנו להיות קדושים וטהורים, ועשו רק 24 שעות ביממה, רק לחזור נחל בעולם, אמן להם כי ירצו. יישר כוח, מדבר, יישר כוח. הרב, שבועיים ברצו בא, הדבורה נותן לו כל מי שלא דימונו טובה ולבר, אף פעם הוא לא אומר לו, יבי הייתך למעלה ולא תהיה למטה. למה אמרת, יבי הייתך למעלה? שהגוף שלך יהיה פה ואתה תהיה למעלה. טוב, ברוכים תהיו. שמה ישראל, אדוני, אלוהינו אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד.
תבוא לכם מחר, רבותה לא ישוע, שבוע הבא, בעצים תחשות כרגיל, לא תפרסים לכולם, זה עכשיו 6 חודשים, אדר מעובר, 6 חודשים של עבודה, של עבודה שיזכים באמת, כמה שיותר תרזים, תרביר את שם, אמן. קדיש ואת כל מתי ישראל,